היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, והיום עשיתי לכן מדריך לשלושה ליינרים לא שגרתיים, אז זה אחד מהם, ויש עוד שניים, ואם מעניין אתכן לראות איך אני עושה ליינרים גרפיים, מוצרים שאני אוהבת להשתמש בהם, לא יודעת כל מיני טכניקות, אז פשוט תמשיכו לצפות. אז האייליינר הראשון הולך להיות אייליינר מאוד גרפי, ואני אראה לכם דרך שמאוד עוזרת לי כזה להבין את הצורה ולסרטט אותו. אז אני מתחילה עם עיניים נקיות לגמרי, אין עליי מסקרה, רק שמתי ליינר לבן, עיפרון לבן בקו המים. בשאר המדריכים כבר תהיה עליי מסקרה, כי אני מאוד מאוד מנסה להיות לא אגרסיבית עם הריסים שלי, אני לא רוצה כזה להוריד ולשפשף את זה כל פעם, אז בואו נתחיל. אז כדי להבין את הצורה של הליינר הזה, אני הולכת להשתמש בצללית קרמית. זאת הצללית של סטילה בגוון טוויג, זה השימר אנד גלו, כלומר זו צללית קרם מבריקה, זה לא הצלליות של הנצנצים הגדולים. אתן יכולות לעשות את זה עם צללית רגילה, עם עיפרון עיניים, עם מה שאתן רוצות, ואני פשוט מנסה להבין את הצורה. האייליינר הזה לא הולך לגעת לי באפפיים בכלל, הוא הולך להיות בעצם מעל העין ומסביב לעין. אז אני כבר עשיתי את הגבות ואני מאוד הברשתי אותן כזה החוצה, כאילו עד כמה שאני יכולה, כדי לתת לי כמה שיותר מקום בעצם בין הגבה לעין. אז אני הולכת לקחת את הצללית קרם הזאת על המברשת ליינר הזאת של אסנס, פשוט קוראים לזה Precise Eyeliner Brush, זאת מברשת מאוד מאוד קטנטנה ודקיקה, שזה מעולה לנו. ואני הולכת להתחיל מהזווית שאני רוצה שתהיה. אז אני ממשיכה באופן ישיר מהקצה של העין שלי, אני לוקחת את זה כמה מילימטרים קדימה, ואני ממשיכה את הקו הזה. אתן מבינות למה אני מתכוונת בזווית? זו אותה זווית שהעין שלי ממשיכה בה. ואני אעשה את זה גם לעין השנייה כבר מיד, כי אני רוצה בעצם סימטריה. ואז נגיד פה אני טיפה עשיתי את זה נמוך מדי, אז אני כאילו מוחקת טיפה ואני רוצה להעלות טיפה את הזווית הזאת. ואני לוקחת את זה יחסית רחוק, כמו שאתן רואות, כי זה הולך להיות כאמור מסביב לעין. עכשיו אני לוקחת את הקצה הזה, ואני מכניסה אותו פנימה לכיוון השקע. אני יוצרת משולש. ועכשיו אני טיפה ממלאת אותו. אל תדאגו, תכף אני מוסיפה על זה גם ליינר שחור. אז אני טיפה ממלאת אותו, אבל אני לא יוצרת פה מילוי מאוד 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 חלק. כאילו אני כן נותנת למברשת כזה טיפה לעשות כזה פסים ו... כן, כמו שאתן רואות. זה פחות או יותר הצורה שאני רוצה. אז אני הולכת טיפה כזה לנקות את המברשת על היד. והמברשת לא צריכה להיות כמובן מאוד נקייה, כי עכשיו אני עוברת לליינר שחור. אז אני משמשת בליינר של אינגלוט בגוון 77, שזה פשוט ליינר שחור מט. ואני לוקחת מהמיכל, אני מכסה את שני הצדדים של המברשת, ואני טיפונת, מורידה חלק על המכסה כדי לחדד את המברשת. אני מיד סוגרת את זה כדי שהליינר לא יתייבש, ואני עוברת לתחום את מה שעשיתי משני הצדדים. אני לא עושה עבודה טובה במיוחד בינתיים, אבל זה בסדר, ננקה עם קונסילר. וואו, שכחתי כמה פיגמנטי הדבר הזה. ואני גם ממלאת את הקצה. אפשר כמובן לעשות את זה רק עם הליינר השחור אם אתן רוצות. פשוט הצללית שבאה לפני כן, היא קצת עוזרת לי לפחות להבין את הצורה, ואז גם בעצם אני יכולה, כאילו אני מוסיפה עוד צבע, אז אם אתן משתמשות קודם בצללית סגולה, אז עכשיו היה סגול שמבצבץ. ואני הולכת להמשיך את הקו הזה.
כל הדרך פנימה. אני תכף אנקה את זה עם קונסילר. אז יש לי פישול פה, יש לי עניינים, בואו ננקה את הדבר הזה. אני לוקחת את הקונסילר שלי של קולרפופ, שמה קצת על גב היד, ולוקחת מברשת מדויקת, זאת מברשת שפתיים של ריל טקניקס, שמה קצת מהמברשת, קצת מהקונסילר על המברשת, כך זה יותר רגיוני, ואני קודם כל אנקה מתחת. כשאני עושה ליינר גרפי, אני משתדלת שלא יהיו לי צלליות מסביב, כדי שאני אוכל לנקות ולחזור ולהוסיף ולהחסיר וכן הלאה, כי את מה שאני עושה עכשיו לא הייתי יכולה לעשות אם כבר היו לי צלליות. אוקיי, תקשיבו לי טוב. הטיפ הכי טוב שיש לי בשביל אייליינר, או תכלס כל דבר שדורש דיוק, זה פשוט ללמוד לעזוב את זה לפעמים. פשוט לתת לזה להיות ולצאת איך שזה. כי אם אני עכשיו אתחיל להתאבסס על זה שהקו הזה פה יותר ומה הקו הזה פה, וזה אז כאילו אני יכולה להרוס את זה לחלוטין, בעוד שכרגע איך שאני רואה את זה, כאילו איך שזה יצא, זה מאוד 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 קרוב לאיך שרציתי שזה יצא. אז אני חושבת שאני פשוט אשאיר את זה ככה, ואני אשים מסקרה, ואני מיד אחזור. אז זה הלוק הראשון, לוק האייליינר הראשון. כן, הפוני שלי מוזר, אני לא לחלוטין יודעת מה קורה איתו, whatever. אז זה הלוק הראשון, אז זה הלוק הליינר הראשון. אני חושבת שעם הריסים, ועם הפוני, ועם הכל, זה נראה ממש מגניב, ואני כאילו ממש בקטע של הצורות האלה הגרפיות. אז אני חשבתי להתאים לו עודם סגלגל כזה, כאילו סגלגל לייט תכלס, ברי, לא יודעת, whatever. זה של אנסטסיה בגוון פלמריה. אני שונאת את הפורמולה הזאת, היא הכי יבשה בעולם. שמחה שקניתי 4 מיני ולא כאילו, לא יודעת, רביעייה רגילה או משהו. מאוד פיגמנטי, אבל כאילו נורא. אחת המריחות הגרועות בהיסטוריה, אבל כאילו הפורמולה הזאת כל כך קשה לעבודה, אימא לב. בכל אופן, זה הלוק הראשון. טוב, אז בקושי רב הסרתי את הליינר הגרפי ואת האודם, שבחמש דקות שהוא היה עליי הספיק להחתים לי את השפתיים, אז לפחות אני נראית קצת פחות חיוורת, גם בלי אודם. בכל אופן, אני אמשיך לסגנון השני של הליינר, שהוא הכי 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 פשוט ואפקטיבי בעולם, ובשבילו אני לא אשתמש בליינר של אינגלוט דווקא, כי בא לי משהו קצת יותר, לא יודעת, רך, אני רוצה להגיד, אז אם יש לכם נגיד עיפרון או משהו כזה, או מה שאני הולכת להשתמש, שזה הצללית סופר שוק של קולרופופ, זו צללית שחורה, אבל בגלל שזו צללית קרם, אז יש לי כאילו קצת יותר שליטה עליה מאשר על צללית אבקה. אני אשתמש באותה מברשת, אני ניקיתי אותה, בגלל זה נראה פרפר קצת, ותכלס כאילו ניקיתי אותה בקטנה, אז עדיין היא לא מאוד מאוד נקייה, אבל בגלל שזה צללית שחורה, אז לא אכפת לי שיש קצת שחור על המברשת, אבל הנקודה היא שהיא פלאפי שוב, והיא לא כזה עם חומר יבש עליה, ואני הולכת לעשות משהו יחסית דומה לליינר הראשון, אבל מאוד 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 פשוט, זה לוק מבחינתי שהוא יומיומי. אז אני אקח את את הצללית, אני אשים קצת על המברשת, בתקווה שהצללית הזאת לא יבשה כבר. נראה סבבה. ואני הולכת לעשות, אני כבר כאילו עם מסקרה, אני לא הולכת לשפשף את הריסים שלי כל פעם, אבל אני הולכת לעשות מין משולש פה בקצה, אז אני יוצרת V, פס אחד לפה, ופס אחד לשם. וזו הצורה שאני הולכת לבנות עליה עכשיו, אז אני הולכת פשוט לחזק את המשולש הזה. וזה בסדר שזה פס שהוא טיפה עווה, זה בסדר שהוא לא כאילו 100% נקי, וזהו, זו הצורה. ותשימו לב שכשאני מסתכלת ישר, אז זה נראה כמו ההערכה הזאת של העין,
אבל אין לי אשכרה שום דבר באזור של העין. אז אם אתן מאוד דומעות, או יש לכן אפפיים כמוני מאוד מאוד שמנוניים, וכל הליינרים שיש בבעלותכן הם מאוד, לא יודעת, נמרחים לכן במהלך היום, אם יש לכן יום נורא ארוך, וכו' וכו' וכו', אז הטכניקה הזאת בעצם נותנת את האפקט שאנחנו רוצות, אבל בלי כל הסיכונים שכרוכים בכך. אז אני עושה את אותו דבר בדיוק. אני מנסה להתחקות אחרי המיקום, כלומר המרחק מהעין והזווית של הליינר שכבר עשיתי. ובגלל שזו צללית, וגם אפשר לעשות את זה עם צללית אבקה כמובן, אפשר לעשות את זה בצבע אחר, אפשר לעשות את זה מעיפרון, כמו שאמרתי, אתן יכולות עם המברשת פשוט לקחת מעיפרון שאתן אוהבות. טכניקה מאוד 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 צלחנית. אני לא הולכת לעשות פה ניקיון עם קונסילר, אני ממש, כמו שאתן רואות, אפשר גם כמובן לחזור הלוך ושוב. אם אתן רוצות, אפשר גם לטשטש את זה טיפה, כדי שזה יהיה עוד יותר מאורפל. זהו, זה הליינר. אני ממש אוהבת לעשות את זה לאחרונה ביום יום, פשוט אתן רואות, זה גם הכי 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 מהיר בעולם. אז מה שאני הולכת לעשות עכשיו, אני הולכת לשים אודם סגול, הפעם באמת סגול. זה פלוק של קולורפופ. יהיה לי סיוט למרוח את זה. נצטרך לנקות עם קונסילר את כל הדברות שנשאר לי. אז זה הלוק השני, הליינר השני, עם האודם הסגול של קולורפופ. אז הליינר השלישי הולך להיות קצת יותר פול און ליינר, ואני אתחיל דווקא מהפף התחתון. אני הולכת לעשות שילוב של שני המוצרים שהשתמשתי בהם עד עכשיו, שזה בעצם הצללית של קולורפופ והליינר של אינגלוט. ואני אתחיל מהצללית של קולורפופ, עם אותה מברשת קטנטנה של ליינר. אני הולכת להתחיל לתחום את הפף התחתון, ממש מהחלק החיצוני, ואני הולכת למתוח איזושהי יציאה. עכשיו חשוב שהזווית תהיה מאוד ישרה, אני לא רוצה שזה יהיה יותר מדי גבוה, אז אני תוחמת את זה יחסית בכבדות, כמו שאתן רואות, אני מין יוצרת צורה קצת שונה לעין. ומושכת את זה יחסית הרבה. קודם כל זה כבר ליינר מגניב, אוקיי? אפשר לדבר על זה? כאילו אני אוהבת, אני חושבת שזה קול וחמוד, אבל תכף אני אראה לכם איך להמשיך את זה. באמת שסוג הליינר הזה, שהוא כזה ישר, הוא אפילו טיפה כלפי מטה, והוא בעפף התחתון, הוא כאילו מאוד מגדיל את העין ועושה מין עיני מנגה כאלה. לא יודעת, חמוד, אופציה. זה מדריך לארבעה ליינרים, אה? אני אקח את הליינר של אינגלוט, ובאותה צורה אני לוקחת קצת מתוך המיכל, ועל המכסה אני טיפה מסירה חומר ומשטחת את המברשת. ואני הולכת לתחום את האפף העליון, ואני לא הולכת להגיע עד הסוף. רגע, אני אקרב אתכן עוד יותר. אז אני לא הולכת להגיע עד הסוף, בערך, אוקיי, נעשה כזה דבר. אני מסתכלת ישר על המראה, ואני יוצרת פה פס מקביל. מאוד למעלה, אוקיי? עכשיו אני הולכת למתוח את הקצה שלו בערך למרכז של העין. ולתחום עד הזווית הפנימית. ועכשיו אני הולכת ליצור, כשהעין פתוחה לגמרי, אני יוצרת משולש. זה המשולש שלי. אני אקח עוד קצת על המברשת, כי היא מתחילה להתייבש לי, וגם ככה עם שכבות של ליינר רינגלוט, ואז צללית, ועכשיו שוב ליינר, ו... כן, דברים טובים קורים.
ואני הולכת בעצם להשלים את המשולש הזה פנימה. וכשאני כבר פה, אני הולכת לחזק טיפה את הזווית הקטנה שעשינו עם הצלילית של קולור פופ. וזה הליינר. אז אני הולכת לחזור לזה בעין השנייה. כשהעין פתוחה זה נראה ככה, אני כאילו לא ממהרת לפתוח את העין, כי אני לא רוצה שזה יחתים, למרות שהליינר הזה מתייבש מאוד מהר, שזה משהו טוב ורע, או טוב כי זה לא מחתים מאוד בקלות, אבל זה רע כי צריך לעבוד איתו מהר. אנחנו כולנו הולכים להעמיד פנים שהעין הזאת יצא ממש סבבה, היא לא מלוכלכת לגמרי, ובואו נתמקד שנייה בעין הזאת. וכדי לחתום את הדבר הזה, אני הולכת להשתמש באודם מאוד מאוד צבעוני. זה ידיג של פנטי, וזה אודם כחול. אוקיי, הכרטיס שלי הולך ומתמלא. אז זה היה הסרטון, שלושה ליינרים לכל מי שרוצה, ולמי שיש לאפפיים מחוסים במיוחד. תודה רבה שצפיתן, אם נהניתם מהסרטון, בבקשה תעשו לו לייק, זה מאוד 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 עוזר לי במיוחד, כי אני לא מעלה באופן קבוע לאחרונה. ואם נהניתן, אז כן, תעשו לייק, אמרתי את זה כבר. ואם עוד לא עשיתן את זה, זה זמן מעולה להירשם לערוץ שלי. תודה רבה שצפיתן, ונתראה בסרטון הבא.